צהריים טובים, צהריים טובים לכולם. אנחנו בשידור השני של היום, ביום רביעי, שהוא יום של תרבות חינוך וקהילה. ואנחנו מברכים בשלום רב חברות יקרות שלי, את אמירה נוריאני ואת רותי יוצר. תודה. ברוכות הבאות, כיף מאוד להיות פה, ותכף אני אגיד לכם למה זה כל כך כיף להיות פה. פה יוצאת הבשורה, מפה, מהחדר הקטן הזה, יוצא שהרבה מאוד אנשים שלא יודעים על פעילויות מסוימות, או פתאום פה דברים יוצאים, ולכן כל כך חשוב בעיניי, גם בגלל שהייתי שותפה בזמנים מסוימים למה שתכף נספר שאתן עושות, כל כך חשוב להיות פה ול-to spread the word, ובעצם שאנשים ידעו שזה קיים. נכון. אז שלום לאמירה, שלום לרותי. שלום. ורותי ואמירה הן חברות מתנדבות בארגון וניהול הפרויקט המדהים הזה שנקרא Social Club ב-IAC, שזה בעצם מועדון מגיל השלישי, שמתאספים כולם, יושבים, מדברים, נהנים, ויש גם כן כל מיני אירועים במשך השבוע, זאת אומרת, כל יום רביעי בשעה 5. 5 כבר? ב-5, כל הזמן זה היה ב-5. בין 5 ל... אוקיי, שיתחילו איתו, זה יפה, זה יופי. כן, באים, מתארגנים, ורותי ואני, אנחנו פשוט הולכות עם עוד 2 נשים, 3 נשים מתנדבות, שעורכות קניות ומסדרות שולחן. חתיכת עבודה. ואני רואה שכולם נהנים מזה. אנחנו עושות את זה בכיף. כי זה נראה ככה, תדעי לך, שאתה עושה משהו לא בכיף, רואים את זה מאוד מהר. אתה נכנס ל-IAC, לפורום הזה, ביום רוויזיה, אתה רואה כל כך הרבה סוגים של אוכלים וסוגים של אנשים, וזה, אתה אומר, בוא נה, כיף להם. כן, גם האנשים עצמם, כל אחד מביא, רובם, מביאים דיש איתם. מדהים. שזה משהו מאוד מאוד נחמד וטוב. מה זה הגיל השלישי? כאילו, איך מגדירים אותו היום? כשבנות 50 כבר מרגישות 20, וה-70 נראות כמו כאילו גמרו עכשיו אוניברסיטה, איך? זה הטאג שנתנו לנו. אני הייתי אומרת מ-60 ומעלה. 60 פלוס. כן. זה גיל הזהב השובה והיפה. נכון. למה הוא שובה ויפה בעיניי? כבר יש פחות מחויבויות. נכון. אין את הריצה המטורפת להוציא את הילדים מהגן. זה, יש חוגים, כאילו באמת יש לכם פתאום איזשהו peace of mind? כן. שלכם? כן, מאוד חשוב לנו שיגיעו יותר ויותר אנשים. אני חושבת שאני מכירה בכל אופן כמה אנשים שמאוד נפתחו, אנשים שהיו סגורים, לגמרי, מאוד נפתחו, ואני חושבת שכיף להם, עובדה שהם באים כל שבוע, הם לא מפספסים. זה להצביע ברגליים, את יודעת. הם לא מפספסים, ואני יודעת שכמה אנשים קשה להם להגיע, והם בכל אופן עושים את כל המאמצים ומגיעים. וזה הכיף שלנו ככה, בעצם. ככה בונים קהילה. כן. זה מה שאנחנו רוצים. כמה שיותר אנשים, כמה שיותר חברה, כמה שיותר פעילויות לעשות. כן. אז מבחינת אנשים ולהגדיל את המועדון שיהנו מהדבר המבורך הזה, אז בעצם אנחנו פונים עכשיו לכל האנשים הפנויים בגילי 60 פלוס, שבעצם רוצים to engage ולבוא ולהכיר אנשים ולהיחשף. עם מישהו יותר כ... סליחה, אם מישהו יותר צעיר, מקבלים ברצון, כמובן, לא... זה מאוד פתוח לכולם. כן, בסדר, 59 ו10 חודש גם. כן. את יודעת מה, אולי באותה הזדמנות אני יכולה להגיד, כל מי שרוצה לתרום לקהילה, באיזה הרצאה, כל רעיון חדש, אנחנו נשמח לקבל את זה. אז זה הזמן להגיד באמת, תקשיבו, תקשיבו. המפגש הזה הוא פעם בשבוע. פעם בשבוע. זה לא פשוט בכלל, and I was there, הייתי חברה בארגון, זה לא פשוט בכלל לארגן על בסיס שבועי, נכון. מרצה או מרצה, מתנדב, מתנדבת, עם תוכן שראוי ושווה להשמיע, שגם מעניין את האנשים, מאוד לא פשוט, ולכן באמת, אמירה, אני מחזקת את מה שאת אומרת, אם יש לנו בקהל או מי שישמע את השידור הזה יותר מאוחר, אנשים שהם בעלי מקצועות בעצם חופשיים, יכולים לתרום. בכל תחום. נשמח מאוד. בכל נושא הרצאה. ורצוי בהתנדבות. כן, אנחנו הבנו את התקציבים, אנחנו מכירים. יש לנו תקציב מאוד קצר. אנחנו מכירים את זה, מאוד תקציב מאוד מקוצץ. כן. אבל באמת כאילו לבוא לתת, אני חושבת שהפעם האחרונה הזמנתי חבר שלי, הזמנתי את מיכאל בנר. אוקיי. מיכאל בנר היה אצלכם. הוא היה אצלנו, נכון. אז הם אובי, אשתו חברים טובים שלי, הוא מקשיב, גם אשתו, יש להם ידע. חוצה גבולות. את אשתו אנחנו לא מכירים, אבל הוא היה נהדר, ולא היה אחד שלא נהנה מההרצאה שלו. הוא מדהים. זה לא רק המרצים נהנים.
להרצות לנו. כן, מהנתינה. בדיוק. גם האנשים עצמם שיושבים נהנים לקבל את המרצים. איזה יופי. מאוד. איזה יופי. By the way, אשתו גם מתעסקת, היא אחות במקצוע, אבל יש לה קטע כזה של מיסטיקה, של התאמת צבעים וכזה, היא טובה. אנחנו נדבר איתה. אנחנו נגיע אליה גם. אבל באמת, כל מי שיודע, יכול לתת תחום של הרצאה, לתת ידע, לחלוק ידע, שעה, 50 דקות, שעה ורבע, לבוא פעם בשבוע ל-IAC בימי רביעי. אתם נפגשים ב-5 בשביל הקטע של החברותה, שתכף נדבר על המשמעות שלו, אבל ההרצאה, אני חושבת, מתחילה בסביבות 7, משהו כזה? משהו כזה, כן. 6.5, 7? 6.5, 7. 7, 7, 7.5 כזה. הם מתאימים עם המרצה. עד שאנשים מסיימים לאכול. הסעודה האחרונה, עד שמסיימים לאכול, ואז זה... תראי, גם זה חשוב. הצבא צועד על כאבתו? כן. לגמרי, לא יסבע פה, לא תהיה הקשבה פה. אבל זה לא ארוחה, ארוחה. תקשיבי, אני הייתי שם כמה פעמים. זה נשנושים שזה נגמר בארוחה. אני ראיתי שם, עיניי ראו, מפסטות לסלטים, לדיזרטים, אחותי, זה ארוחה. כאילו, לבריאות שיהיה לכולם. לגמרי, לגמרי. הרבה מאנשי, כמו שאמירה אמרה מקודם, הרבה מאנשי מועדון מביאים. נכון, אני רואה, ראיתי אותם, בלי שנבקש מהם. מאוד יפה. אנחנו עושים פעם בכמה זמן גם פאטלק. מאוד יפה. כשאנחנו עושים מסיבה, אנחנו משתדלים שכולם יביאו. זה משהו שווה לדבר עליו, המסיבות המקסימות האלה. אני הייתי בכמה מהן. זה אני בין ביחד עשינו בפורים. פורים, סוכות, שבועות. שבועות היה. שבועות עם שישי ישראלי של ה-ILC. גם עשינו את זה, מאוד מוצלח. זה ה-ILC, ואנחנו הצטרפנו אליהם, שזה יהיה גם כן... אוקיי, אז ב-ILC, בתור גוף מאוד גדול, שזה ה-Israel American Council, שזה all over the USA. הם מקסימים דרך אגב, הם עושים את הכל בשבילנו. בדיוק, זה גוף שמאפשר... מאפשר במה לפעילויות כאלה ואחרות, ובאמת המועדון של הסושל קלאב, של הגיל השלישי, גיל הזהב המקסים והיפה הזה, באמת יש לו מקום מאוד מכובד שם, אנשים מאוד משתפי פעולה. כן. זה הזמן להזכיר גם את דנה שלך, הבת של אמירה, שהיא בהתנדבות מלאה, נכון, מרימה... וסיגלית. וסיגלית גם. נכון, לגמרי. ביד רמה, בנות שבאמת עושות... כן, ממקום, מאחורי הקלעים. נכון, לגמרי, לגמרי. סיגלית מעל חלילי מעל, ו... ודנה, ובאמת כל מי, באמת כל מי שמתחבר לזה, זה גם עושה נעים בלב. ברור. אין יפה יותר מנתינה. נכון. זה מחמם את הלב. אתה בא למסיבה, ואתה רואה את האנשים האלה רוקדים, ושמחים, ואתה אומר, בוא נעשה, איזה פינת נחת עשיתו לנו, עשינו בלב. טיפה באיזשהו מקום בלב. אני יכולה להגיד לך משהו אישי שלי. מאז שיש את הקלאב הזה, וידע, החיים שלי, כאילו, החברתיים קפצו ב... אני לא יכולה להגיד לך כמה אחוזים למעלה. מדהים בעיניי. שזה בשבילי כל דבר. זה מדהים בעיניי. אני חושבת שהקטע... זה נכון. כן. אני חושבת שאנחנו עסוקות מאוד בטן, אני עוד לא, אני אגיע למודון האקסלוסיב הזה שלי עוד סבתא, אבל עסוקים באימהות וסבתאות, וזה בעצם יכול להשתלט על כל החיים. ואת אומר, רגע, שנייה. חכו רגע, שנייה חבר'ה. יש לנו גם. גם אני... גם את החיים בדיוק, שלנו. בדיוק. ובאמת היום רביעי הזה שאתם עושות איקס ביומן, כאילו כלום ושום דבר, סבור. אני עסוקה. Yeah. ופשוט באות לשם. נכון. כל כך יפה. נכון. אז יש ימים שימי רביעי של הרצאות, ויש לפעמים, אני זוכרת שעשינו גם פעם קטע של... משחקים. בינגו, וכן, כל מיני דברים. זה מאוד יפה. שזה גם נחמד. וגם אנחנו, אם יש אנשים למשל ש... יש להם רעיונות יותר למשחקים מסוימים, שאנחנו לא מודעות, תמיד נשמח לקבל רעיונות מכולם. תשמעי, יותר מוחות זה יותר אופציות. ברור. מצוין, פשוט מצוין. אז יש הרצאות, ואמרנו שמי שיש לו מוכן, אנחנו נשמח שהוא יפנה. יש את ערבי המשחקים האלה, יש מסיבות, ובעצם איך זה הולך עם דמי חבר? איך זה, תסבירו לי איך זה עובד. אוקיי, אז מה שקורה לזוג חודשי, 35 דולר. לכל החודש. לכל החודש, שזה 4 פעמים בחודש. וואו. ולנשים, נשים, גברים. ליחיד. ליחיד, זה 20 דולר. זה גם כן, זה כלום, ממש כלום, ואנחנו עושים באמת הכל כמיטב יכולתנו לתת מה שיותר בשביל שכולם ייהנו ושיהיה להם טוב. לא, בסכום כזה זה באמת, את אומרת, לא, ILC בסדר גמור. אין סיכוי שמישהו לא יבוא בגלל מחיר, כאילו זה בכלל לא...
לא הייתה לנו בעיה עד היום. זה יפה, כן. מתחשבים בגיל השלישי, באים לקראתנו, זה מה שאמרתי מההתחלה. זה מאוד יפה. זה מאוד יפה, זה לא ברור מאליו. נכון. זאת אומרת, גם ה-IAC עם קודש שהוא חי מתורמות ועושה למען הקהילה, עדיין צריך, יש לו בדג'ט, וכל הכבוד. הם מאוד בסדר, ואנחנו באמת מעריכים, מעריכים ומעריכות באמת כל דבר שהם נותנים לנו, הם באמת משתדלים מאוד לבוא לקראתנו, מאוד לבוא. אני חושבת שמה שאת אמרת הזכיר לי משהו של מבשלים בעברית, שיש לי איזו חברה, שהפכה להיות חברה, שאחרי שנתיים, בשנה השנייה או השלישית, דיברנו על החוברת של ניסי חנוכה, של חיך הזה, ואחת דיברה על זה שהילדה שלה ניצלה מתאונה, וכל אחד דיברה על הנס הפרטי שלה, והיא אמרה שהנס הפרטי שלה, היה שהיא נכנסה למבשלים בעברית, וכולם ככה, את יודעת זה, ואז היא אמרה שכמות החברים שלה, והעומק וסוג החברות, שזה לא היי היי ביי ביי ונשיקה, זה להיפגש לארוחות שבת, זה ערבי חג. נכון. היא אומרת, אני יצרתי kind of משפחה ממש בזכות, וזה... זה מה שקורה גם אצלנו. זה מטורף. זה מה שקורה גם אצלנו. זה מטורף. הרבה התחברו ביחד, הרבה יוצאים ביחד. איזה יופי. נפגשים חוץ מימי רביעי, נפגשים בנפרד ביחד. זה מדהים, זה פשוט מדהים. כל כך קל לשבת בבית ולא לעשות כלום ושום דבר. כן. זה... היציאה הזאת מאזור הנוחות וכן... זה כיף. באמת, אז כל מי ש... empty nesters, כל הילדים יצאו, הילדים עזבו, אתם באמת אדונים הזמן שלכם. פעם בשבוע, יום רביעי אחרי הצהריים, מפגש של אנשים ונשים וגברים, זוגות מקסימים, באמת חוג איכותי, ממקור ראשון אני יכולה להגיד, כן, קבוצת נשים מאוד, אנשים מאוד נחמדה ומעניינת, ומוזמנים, בהחלט מוזמנים לזה, לחפש את המילה. זה בטוח לכל אחד ואחת. ונשמח לקבל עוד אנשים חדשים. כן, לגמרי. בשיחה. לחפש בערב את אמיר או את רותי, ולהגיד חדשים, רוצים להירשם, או... אין שום בעיה, הם לא צריכים אותנו, הם יכולים לבוא להגיע למשרד, ולהגיד אנחנו מעוניינים לבוא, אין שום בעיה. איזה יופי. גם שם מקבלים אותם בכיף. כן, בית פתור. ואגב, סליחה שאני קוטעת, בהקשר למחיר, אם בא למישהו לבוא לשמוע הרצאה מסוימת, אז הוא משלם, לא חודשית, הוא משלם חד פעמי. בשביל ההרצאה. בשביל ההרצאה, או בשביל אותו ערב, $10. אני מבינה, זאת אומרת שמי שלא רוצה... חייבים לציין את זה. מי שלא רוצה על בסיס חודשי, kind of מנוי, בדיוק. הוא יכול לבוא להרצאות. עדיין יכול לבחור, לפי הפרסומים שאתם עושים, לאיזה הרצאה הוא רוצה לבוא, ולבוא ולשלם $10 ולהיות מדהים. וזה פתוח לכל הקהל. כן. זה לא רק לקבוצה שלנו, כשיש הרצאות, זה פתוח לכל קהל. לקהל הרחב. איזה יופי. הרחב שיש. כל מי שמעוניין, בכיף. איך אומרים, הבית פתוח. כשהלב פתוח, הבית פתוח. זה, ככה זה עובד. כשהלב פתוח, הבית פתוח. אז בואי נראה, אם יש לנו, מה יש ב-IAC עוד שמציע פעילות לגיל הזה, לגיל השלישי? חוץ מהקלאב שלנו? חוץ מהקלאב, כאילו, האם יש להם עוד איזה סיבות לבוא לעוד דברים, כאילו, יש... אני פעם ראיתי וראיתי יושבות נשים וסורגות, ופעם ראיתי מדביקות, נכון, כל כך שאני באה, אני נכון, רואה. נכון. מה... אני אגיד לך, יש להם, זה היה פעם ביום רביעי, זה עבר ליום שלישי, באות דווקא נשים מבוגרות, הם עושים כל מיני עבודות יד לילדים חולי סרטן. וואו. כן. קוראים סורגות כובעים, אני פעם נדבתי להם מזוודה שלמה של צמח. שהיה לי. אני חושבת שהם עדיין עושים את זה, אני לא בטוחה, אני יודעת שהם העבירו יום. יש התעמלות לנשים מבוגרות, שזה מצוין, של הגברת תרצה, ומה עוד יש למבוגרים? אני ראיתי גם בריקודם של רביעי בבוקר, נכון, ראיתי נשים מבוגרות נכון, גם. נכון, נכון. זאת אומרת, מי שבאמת פנוי או פנויה, באמת יכול לצאת מהבית ומהכלום, והשום דבר והלבד. אני חושבת שזה מאוד כיף שיש את המועדון הזה. את כל המקום הזה בכלל,
הם מאוד משתדלים שיהיה יותר ויותר. אני חושבת שזה קצת התחלה, אבל זה... אני חושבת שבשנה לשנה, אבל יש יותר. זה משתפר, יש... כן. יש. נכון, זה... ילדים קטנים, חוץ יש מאיתנו. יש חוגים לילדים קטנים, יש כן. סרטים, יש הכל... כן. הם עושים הכל שיהיה לכולם. אני חושבת שבשנה לשנה זה הולך וגדל. כן. כמות נכון. הפעילות, סוג הפעילות, נכון. הקהלי היעד. כאילו, יש הרגשה שכאילו זה הולך ו... ומתרחב. בהחלט, ככה זה נראה. זה הולך ומתרחב באמת. כן. אנשים צריכים להתרגל ולהבין שיש את המקום הזה שהם יכולים לבוא. יש להם פליירים, הם יכולים לבחור כל מה שהם רוצים. האמת היא שרוב הפעילות של ה-IAC מפורסמת בעצם בעמוד של ה-IAC. זאת אומרת, בעיתון, נכון. בעיתון. בעיתון? אותנו לפעמים שוכחים, אבל כן. אבל אתם קיימים, אתם כבר נרתמים, אתם כבר יודעים עליכם. אנחנו קיימים. והרבה אנשים באים מפה לאוזן. מאחד לשני. ההמלצה הכי טובה, זאת ההמלצה הכי טובה. זה אומר, הייתי, היה טוב, כדאי לך בואי. כאילו זה לא... נכון, נכון. זה נהדר. זה נהדר. יפה מאוד. אז אני עכשיו רוצה שנדבר שניונת בבקשה על מה שהבנו שה-IAC פתוח ונותן ותורם וזה על הכיף. בקטע האישי לאדם, תקשיב, אנחנו כל החיים עובדות, רצות, עבודה, בעל, ילדים, ומגיע איזשהו גיל של איזשהו kind of vacuum a little bit, ונורא קל כאילו להשתכלל. לצלול ולהישאר בבית. אבל איזה איכויות זה מוסיף לרמת החיים, לאיכות החיים של אדם שהוא פעיל? אני חושבת שזה, אמרתי לך את הדוגמה שלי. כן, כן. אני לא צללתי בבית, כן? לא נשארתי כל היום בבית, אבל בהחלט הרגשתי שינוי עצום מבחינה חברתית. גם הבעל שלי, שהוא לא כל כך רצה לבוא בהתחלה, היום הוא לא מפסיד. ואני חושבת... די, הוא בא כל פעם. הוא בא כל פעם, כמו שעון. אפילו שרותי לא בא, אז הוא מגיע. גדול. לא, אני יודעת שיש זוגות, תגיד, את ומשה, כאילו, יש אנשים שבאים זוגות בקל. בהתחלה הבעל שלי לא הגיע. בדיוק. מה, תצבי אותי, אני אין לי סבלנות, אין לי כוח, אני אחרי יום עבודה, אני פה... הוא מגיע, פקל, ואני חושבת שהוא מאוד מרוצה. זה עושה להם טוב. אבל זה תותיק כזה וי. כן, נכון. זה אומר, כיף לי, טוב לי, נעים לי, חברי לי שם. נכון, נכון. זה משהו מצא לי. ואני חושבת שרוב האנשים שבאים, אנחנו כבר קבוצה שכבר הם באים כבר כמה זמן, שנתיים אנחנו? כן. כמה, באמת כמה זמן? שנתיים כבר. כבר שנתיים. ופשוט נוצרנו... קבוצה גדולה של חברים. משפחה. לגרנדה פמיליה. כן, כן. וכל מי שמצטרף, אנחנו באמת משתדלות, אמירה ואני, לנסות לפתוח את הידיים ולקבל אותם בחיבוק גדול. באמת, כל אחד שבא עם חיבוק גדול. זה עירייה ברגל. אם לא תתנו להרגיש בבית, הוא הרי לא יבוא. נכון. באמת הרעיון הוא באמת כבר נוצר אחרי שנתיים איזשהו גוש בסיסי. יש לך באמת לפתוח כדי להכניס... זוכרת את המכתב שקיבלנו ממישהי, את יודעת איזה מכתב קיבלנו? חבל שאנחנו לא יכולים להראות לך. אני לא תפור. מה התוכן שלו? לא, יש לי את זה. איך קיבלתם אותנו, ואנחנו לא הכרנו אף אחד, ועם חיבוק גדול, וכל כך נהנים לבוא, וכו' וכו'. הם היו חדשים פה. וואו. כן, הם לא הכרו אף אחד. ובאמת קיבלנו אותם בידיים פתוחות. כרגלכן. בעניין פתוחות, בידיים פתוחות, והם הרגישו בבית. זה עשה להם טוב. וולקם, אתה מרגיש וולקם. לגמרי. אנחנו עושים את זה לכולם. זה מה שאני אגיד לך, כאילו יש איזה, שזה לא כאילו מיוחד עליהם. לא, לא, לא. יש לי רושם שזה כאילו מה... לא, ממש לכולם. עכשיו, אחרי שהילדים כאילו עוזבים ומקולג' ומתחתנים וכזה ויולדים, ונגיד נכנסים לשגרה של ה... קצת... רגיע. רגוע ורדוד טיפה, ואז מנפתח צוהר כזה. כאילו נפגשים... גם בלי קשר למועדון, נפגשים. אני שמעתי על מי שאני לא זוכרת איך קוראים לה, כי עבדה בריקודי, אני לא זוכרת שאני תסלח לי. שהיא אמרה שיש לה, ש-one of her best friends is מהמועדון, ושהם, they are doing Saturday mornings hiking or walking, או לא, איזה כיף זה, ואמרתי לעצמי בלב, וואלה, כאילו איזה, זה הישג, זה הישג. כן. מה שקורה מהקבוצה שלנו של יום רביעי, אנשים שם מתאחדים לקבוצות קטנות, תתי קבוצה. בדיוק. כן. ואז הם גם כן עושים את זה בהמשך השבוע. צריך לעודד ביחד. את זה. צריך לעודד את זה.
שרביעי זה יום קולקטיבי, אבל כל מי שמרגיש נוח לקבוע עם חבר, צריך לעודד את זה, תקשיבי, זה מכניס חיים. אי אפשר להגיד למישהו, תהיה חבר שלא לעודד. לא, לא, לעודד, לא לכפות, אבל בהחלט... תראה, מי שמתחבר אחד לשני, אז יוצר את זה, נכון, טבעי. טבעי. אנחנו נהיינו חברות נורא טובות, נכון. לדעתי. בשנתיים... נורא? נורא והיום, כן. סליחה, מאוד. המורה לעברית. נכון, המורה לעברית. מאוד, מאוד טובות. מאוד טובות, ו... והכרת לפני כן? מה? לא. לא. או. לא, לא. זאת אומרת, עד לפני שנתיים בכלל לא הכרתם. לא. אני בקושי הכרתי אנשים פה, אני כל הזמן עבדתי. נכון. לא היה לי שום קשר עם אף אחד. נחמד. את יודעת שהרבה אנשים זה כאילו כל הזמן עסוקות ב... כן. אז זהו, אז אני היום קצת פחות עובדת, כמעט ולא עובדת, אז... את רואה למה זה גיל זהב? יש פה פניני זהב. יש פניני זהב, לגמרי, תקשיבי. אין לך אחריות על ילדים, אתה לא צריך לא להשכיב אותם ולא להכיל אותם. בוכים, אתה זורק אותם חזרה לאמא שלהם. נגמר סיפור, כן, נגמר סיפור, בבקשה. וגם בתור סבתא, יש לך את הזכות להגיד, הוויקנד הזה אני נוסעת, כאילו בתור אמא את לא יכולה להגיד את זה. ויש הרבה מאוד פריבילגיות למועדון האקסקלוסיבי הזה של סבתאות. נכון. וזה הזמן, נכון. to reinvent yourself. תראי איזה חברות נוצרה, והן חברות טובות. כן. אני יכולה להעיד, משנתיים של היכרות. אוקיי, אז רוב, האנש, רוב, רוב האוכלוסייה בעצם הם, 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 הם אנשי ואלי. או לא, או כן. אנשי הוואלי, כן. כן. של כן, הוואלי. כן. בהתחלה כן. הגיעו כמה מהעיר, אבל היה קשה להם להגיע, ואני מבינה, זה שעה שבוע. מאוד עמוסה. אמצע שבוע, חמש אחרי הצהריים. כן. הם צריכים לאכול צהריים באחת ולצאת לדרך. נו, לא באמת. זה מעצבן. נכון. אז, אבל בוא נגיד שכן, הרוב זה מי הוואלי, אבל כל אחד... עולם מקבל ומלוא. כל אחד. כן. תקשיבו, אנחנו אומרים וואלי כאילו מילה אחת, אבל יש פה טונה של ערים יישובים כאילו. נכון. יש פה מאות אלפים של ישראלים, נכון. כאילו, זה לא צחוק, זה חתיכת כמות של אנשים שיש פה. יש ילדים שבאים בעקבות ההורים, ויש הורים שבאים בעקבות הילדים. את יודעת, אני יכולה לשתף אתכם באופן אישי, בטלפון, חלק מהחברות שלי יודעות את זה, שקיבלתי שבוע שעבר, אני חושבת שסיפרתי גם לך, ליאטוש, על מישהי שקשרה אליי ואמרה ש... היא יודעת שזה לא נושא מאוד מבוקש, אז לא מתי ולא IAC, ככה היא אמרה לי, ירימו את זה, אבל היא אומרת, אני פונה אלייך, תראי, הבתים שלנו מתרוקנים, היא אומרת, והחברה הכי טובה שלי, איתי כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, ואז מגיע יום שישי, והיא נעלמת לי לילדים שלה, כי החתן שלה כזה, וכל פעם מגיע יום שישי, ואני שוב לבד, ואני אומרת לעצמי, למה? ואני מקשיבה עליו, והלב נחמץ, את אומרת, וואו, יש פה כל כך הרבה אנשים, כל זה שאנחנו הרבה, יש עדיין כל כך הרבה אנשים שהם לבד. כן, יש. שהם לבד. נכון. שמגיע שבת, ערב שבת ומגיע חג. אבל את יודעת שאני שמעתי שבנורת הוליווד, סליחה שאני לא זוכרת את השם, יש בחור שפותח את הבית שלו. יניב. שבת אצל יניב. כן, כן. הוא פותח את הבית שלו לכל אלה שאין להם לאן ללכת, בחגים, בשבתות. אם שמעתי שאם באמת הוא עורך okay. שולחן... יניב צדיק, בוא נתחיל מזה. יש לו לב מפה עד מחר, אני מכירה אותו, אני מכירה. יש לו לב מפה עד מחרתיים, כל מי שבא, כן תרם, לא תרם, בכלל לא בודק את זה, השולחנות הערוכים, המון אור, באמת אין מה להגיד. אבל, כשאתה מתארח בוואלי, ואתה עורך, או אתה תייר, אתה אומר, וואלה, אני אלך לזה, ישראלים קצת וזה. את גרה פה 15 שנים, ואת לא מצליחה, 20 שנה. אז זה עצוב מאוד. קטע חברתי, ללכת זוג בני 60. שזה המועדון שלנו קיים. זה מה שרציתי להגיד. יכול להיות שבעקבות מועדונים כאלה, או מסגרות כאלה, באמת זה הזמן ל... הנה, תסתכלי עליכן, איך הרווחת הנחת השנייה. זה מתנה. זה מתנה, זה... נכון. זה כמו אחות, זה כיף. איך הרווחתן? הרווחנו בהרבה. וואי. עכשיו אני מתחפות, גם אני מתחבקת. I love you guys, תקשיבו, זה עבודת קודש, ואין מה לדבר בכלל, אתם עושות את זה בכזאת אהבה. אנחנו נעשה איזושהי הפסקה קטנה לשיר קטן ליאתי. To LA Greek Hebrew Radio. Ακούτε τον ελληνικό εβραϊκό ραδιοφωνικό σταθμό του Los Angeles. ומאזינים לרדיו ישראלי יווני בלוס אנג'לס. שלום, שלום. שלום לכל מי שאיתנו. בואו נגיד שלום לחברים שהצטרפו. יהודה בכור, מיטל לוי, רקפת אהרון, חברתנו הטובה,
כתבה פעילות מבורכת, כל הכבוד, עושה טוב בלב ובנשמה, תודה רבה, רכפת על הערכתך. תודה, חברה תודה. שלנו. כן. נכון. ודורית איתנו, ותודה רבה לכל מי שהצטרף. אנחנו נקח את החלק הזה שלפני שנסיים את השעה המקסימה שלנו, שעוברת לנו ככה... כן. איך הזמן, time flies when you like it, when you enjoy. איך החיים לפני הפנסיה, אני חושבת שכולנו, כל נשות הוואלי, כמו, כולם יודעים פיקס, איך אתה קם, מפזר ילדים, עבודה, תתק, מחזיר ילדים, חוגים, אם הבנו. כן. ירד. מה, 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 מה עושים אחרי זה? איך, איך, איך מתנהלים חיים של פנסיה? רוצה להגיד ראשונה? אוקיי, אני, בגלל שאני עבדתי כל השנים. במה? במה התעסקת? בלקסמית. או, אוקיי. כל השנים, הרבה שנים. ובאמת עבדתי כל היום. פתאום אין לך מה לעשות, כאילו, זה לא שאין מה לעשות בבית, אז אני אוהבת לצייר. אני קצת כותבת, יש את השב, פעם בשבוע את ה-IAC, שאנחנו נכון. כמעט כל היום מתעסקות עם זה מהבוקר, רצות לקנות ומכינות, מה עוד אני עושה? אני תמיד מוצאת מה לעשות. אני לא מסוגלת לשבת בבית. אבל זה... מסתובבת בחנויות. בדיוק. לא, זה דווקא רעיון טוב. אבל בדיוק, אישה שלא הייתה, לא עבדה כל החיים. ומסתכלת על התוכניות הטורקיות. אוי מיי גאד. אוי, הקלה מאיסטנבול אחר. חלק מהחלק. היא הקלה מאיסטנבול. את יודעת מה יש עוד? לא. יש הרבה. אני לא כדאי שתדעי. אני לא רואה. אני אגיד לך את האמת. יותר טוב. אני לא רואה. פעם לא היה לי זמן כי עבדתי יותר, עכשיו אין לי זמן, לא כי אני עובדת, אני עובדת דווקא פחות, אבל עכשיו יותר משקיע בי. אז אני ביותר שעות מטבח, יותר שעות הליכה, אז אני לא מגיעה לטלוויזיה כמעט. בסדר, דבר, כל אחד במה שהוא אוהב. אבל אני אומרת, אישה שהייתה עסוקה כמוך ועברה לזה, זה נגיד אולי איזשהו פער, ובאמת מצאת לך כתיבה, ומצאת לך ציור, דברים שאת יכולה לעשות, אולי רצית כל החיים ולא הגעת לזה. נכון. אבל ונשים, נשים כאילו שלא עבדו כל החיים, בשבילהם זה המשך יותר... אני לא עבדתי כל החיים. את לא עבדת בחיים? אוקיי. לא עבדתי, אבל נהניתי להיות עם הנכדים, לעזור עם הקלה הזו צריכה משהו, עם הבת הזו צריכה משהו. נכון. נהניתי לעשות את הדברים האלה, והיתר השקעתי גם בעצמי, כמו שאת אומרת. אוי. תודה. אוי, אתם מושקעות? כן. בהחלט. אבל אני אומרת, זה, ועכשיו אתה מגיע לגיל באמת שיהיו בריאים, כבר הבנות שלך עוד מצאה, דנה עוד בעזרת, שנה שנתיים תהיה סבתא בעזרת השם. הלוואי. ברור, זה עניין של זמן. הלוואי. ותהיה סבתא רבה עוד מעט. נכון, נכון. וואלה. תקשיבי. צמרמורת. תקשיבי, זה להטביע חותם ביקום. זה לשים את הפוטפרינט שלך על היקום. זה כאילו אשכרה לבנות שבט. כאילו שהכפלת את עצמך כבר פעם שלישית. כאילו זה דנה, זה די... את מבינה? כאילו זה וואו. זה כבוד. זה מועדון אקסקלוסיבי אמיתי. אצלי הנכדים עוד קטנים, אז עוד יהיה זמן. חכי איתם. אבל הזמן רץ ו... חמודים כאלה, אימאלה. אנחנו נזכיר עכשיו גילוי נאות, ששיין, הנכד ההורס שלך, היה תלמיד בכיתה שלי כשעבדתי בסטיבנס ווייז, והבת היפהפייה ההורסת הזאת שלך, לימורי, באמת, זכיתם בבנות, באמת... בלי עין רע. אתה יודע, זה לא לזכות, זה פרי עבודה. כאילו, מן הסתם עשיתם טוב כדי שיצא, כך שיצא טוב. נכון. אבל זהו, יש לנו הכירויות עוד מוקדמות, אבל זהו, אני חושבת על שנות הפנסיה האלה שהבית מתרוקן. והשיחה הזאת של האישה הזאת, של כאילו מה עושים ומה זה ואיך חוגגים, ואני רואה אתכן כל כך פעילות והולכות בבוקר, אומר, והיא כל, איך אמרת, כל היום מגויס? כל היום כן, מגויס. כן. לריצות וקניות, אתם סוחבות את הקניות נכון. בחזרה לשם, ופותחות ואורחות. נכון, נכון. באיזשהו זה מסתיים? תלוי. בדרך כלל, בתשע, פחות או יותר. בתקופה האחרונה אנשים לא רוצים ללכת הבית, אנחנו חייבים להכריח אותם. זה טוב. כי יש שם שומר והוא מסכן, צריך לסגור את המקום. הוא מחכה לכם. ממש, ממש, את יודעת מה? זה לא נגמר, הם יוצאים החוצה וממשיכים בחוץ. אליפות. כן, כן. את מבינה, אבל איזה אוקיי זה? איזה תפיחה על השכם? כן. You did well? זה לא רק לנו, תשמעי, זה לכל אחד. גם האנשים עצמם. גם האנשים עצמם, מהקלאב שנמצאים, הם גם תורמים. איזה יפה. בלי יוצא מן הכלל, כולם. הם גם תורמים. ואנחנו בסך הכל עושות רק את הקצת הזה. אבל כל אחד תורם מעצמו קצת. וואל, הקצת הזה הוא קצת הרבה מאוד. בסדר. ואשכרה, את פשוט מנדבת יום שלם מללכת לקנות, לסחוב, לפרוק, להגיש, אתה יודע,
זה לא כזה קצת. כן, אבל כשכולם מגיעים, אז כל אחד כן עוזר. כן, זה מזיז את עצמו. וכשיש מסיבות, אני לא יכולה להגיד אחד שלא עוזר, באמת. כולם מתנדבות, מתנדבים בשביל לבוא ולעזור. יש כאלה שלפעמים אין לנו באמת תקציב כל כך קטן, שהן באות ונותנות לנו קחי. מנדבות כסף. כסף, עד כדי כך. כן. די. כן. לא, יש לנו אנשים נחמדים מאוד, באמת. הקבוצה מקסימה. זה משהו שלא ידעתי למשל. כן. אם תשאלי את טליה מה חודש לך היום, זה חודש לי. כן, כן. לא ידעתי, ידעתי שאנשים נותנים לכם כסף, אנשים פרטיים. לא הרבה, אבל כן. אבל כי אני יודעת שהתקציב שלכם הוא ברצפה. מאוד, כן, כן, מאוד קטן, אנחנו לא באים בטענות לאף אחד, אבל אין מה לעשות, זה מה יש. זה היה מדובר על נשנוש, אבל פשוט זה כבר עבר את הנשנוש. זה נשנוש שהלך וגדל. כמו כל ישראלי טוב, הצבא צועד על קבעתו, אם לא נפגשים, יאללה, פותחים שוטרן. את יודעת מה, אני רוצה להגיד לך משהו בקשר לענות. ערב גיוס. למה, למשאבים כאילו? למשאבים. להרים נגיד kind of מסיבה של fundraising, כאילו אנשים שרוצים to sponsor. תקשיבי, הרבה מאוד גופים עושים sponsorship, תראי, מאמנת למשל, כל קבוצה יש לה sponsor, יש הרבה מאוד אירועים שיש... זה לא לשיחה לטלוויזיה. אני חושבת שאולי בגלל שזה IAC, זה כבר המטריה. זהו, זה קצת יותר. זו המטריה שלנו. כן, זו המטריה. זה קצת תלוי בהם, כי אנחנו לא יכולות... אנחנו לא יודעות מאיפה להתחיל. זה להביא די-ג'יי, להביא זה, וזה גם תקציב, את מבינה? אנחנו גם לא יכולות לבקש תרומות מהאנשים ולהשתמש בזה. כי כל כסף שנכנס... צריך להיכנס ל-IAC. צריך להיכנס ל-IAC. יש, זה כזה. אבל זה מאוד יפה שחברות הקבוצה מרגישות כל כך חברי ומשפחתי, שגם באות עם דיש, כן. וגם לפעמים לעתים רחוקות וקצת, אבל מציאות כסף. תקשיבו, זה מחמם את הלב. נכון. זה מחמם את הלב. כן. תחשבי כמה נשים יושבות בבית, המועדון קיים שנתיים, נכון? כן. את כבר היית במועדון הקודם שהיה במתי בעברו. נכון. אוקיי. אז זה כאילו לפני שנתיים התפצל. היה פעם מועדון אחד של גיל הזהב במתי, ואז היה פיצול, ושם נשארה קבוצה, וקבוצה נפתחה ב-IAC. אז שני מועדונים שפועלים במקביל, בלי קשר. בלי שום קשר. גם ממתי יכולים לבוא אלינו, המועדון פתוח לכל אחד ואחד. יפה מאוד. לא רק זה, אנחנו הזזנו את זה מיום שלישי ליום רביעי, כדי שחברות או חברים ממתי יוכלו להגיע אלינו. או, אצלהם זה שלישי. כן. אצלהם זה כל יום, אבל שלישי זה היה יום שכנראה התאספו שם כל הזמן. ואתם הייתם שלישי? רביעי. אתם הייתם שלישי? היינו שלישי, והזזנו רביעי. וכדי לא ליצור התנגשויות ועניינים ברמה של גופים קהילתיים, הזזתם לרביעי. נכון. שזה מאוד יפה. נכון. שזה מאוד מנומס. אתם מנומסות מאוד, זה מאוד יפה מצלכם. כל הכבוד. באמת, להריע, כי אנשים יושבים בבית, אז בואו עכשיו נסתכל על אנשים שיושבים בבית ונגיד להם, חבר'ה, תקשיבו. יש מין דבר כזה, יש מין גוף כזה שיכול לעשות לכם שמח, בהתחלה פעם בשבוע שזה יום רביעי, ואחרי זה נוצרים... אני כבר ניתן את זה. ואחרי זה נוצרים חיבורים של מעבר, ואתה יכול לזכות בחבר לחיים, ראה דוגמת היפהפיות, ובאמת לפתוח פתח, לצאת מהלבד הזה, מעני מול מסך טלוויזיה, מעני והבעל, מעני וכלום, ומשהו מריר כזה. יש אפשרויות אחרות. אז אמרנו שזה ב-IAC, ה-IAC יושב על ווינטקה, על הרחוב ווינטקה יצרף. בין ויקטורי לבנואן. אני לא זוכר את המספר, אבל. בין ויקטורי לבנואן, אבל לא זוכר את המספר. גם אני לא. כשאנחנו עם הגב לויקטורי, זה לימיננו, נכון? נכון, נכון. אז בין ויקטורי לבנואן, יש שילוב גשל גדול, ה-IAC, אפשר לתספס. שפר, כתוב שפר סנטר. נכון. שפר סנטר. כל האוכלוסייה של 55, 60, 65, whatever, כל מי שרוצה כל להגיע הגילאים. מוזמן באהבה גדולה, יש מה לעשות שם ויש פעילויות מקסימות וזה מקסים, זה פשוט, זה באמת מקסים. אני הייתי רוצה לסיים לפני שהזמן בורח לנו כבר 2.5, עוד דקותיים. נגיד עכשיו מתחילה שנת פעילות, האם אתם הייתם בחופש, אתם יוצאים לחופש, אתם עובדים 12 חודשים, כאילו, איך... אין פגרה, אין... אין לכם. אין לנו איזה. זאת אומרת, אתם גם בחודשי החיץ ממשיכים להיפגש? כל הזמן, אנחנו ממשיכות. אם מישהי יוצאת לטיול והיא לא נמצאת... יצאה. כן, אם שתינו יצאנו לטיול ואנחנו לא נמצאות, יש תמיד שתי מתנדבות לחילופין. יש לנו, כן. מאוד. כן. אבל אתם עובדים רצוף. רגיל. כל יום רביעי פקל, רגיל, אם יש 52... פקל. עכשיו, אם יום רביעי נופל על חג, למשל... לא, אז אנחנו לא עושים. אנחנו מזיזים.
אוקיי. אז זה שאנחנו מזיזים את זה יום קודם, או שפשוט מבטרים על אותו יום רביעי. אם זה חג האורך, למשל, של שלישי, רביעי, חמישי, אז בעצם לא נשאר כלום. נכון. או מבטלים, או מזיזים. בדרך כלל מבטלים, כי יום רביעי זה היום שלנו. הבנתי. להתחיל אנשים, להתחיל לשגע את האנשים. נכון, שיש לנו תוכניות אחרות אולי, שאנחנו חויבים אליהם. השבוע זה יום שלישי, שבוע הבא יום שני, זה קצת בלגן. כן, אבל שתדעי לך, עם כל זה, הם לא, ששומעים שאנחנו מבטלים, הם אומרים למה, למה? כן. אפשר להזיז. ששנה שעברה, כן. היה לנו זה משהו של יום עצמאות, אתם זוכרות, והזזנו, הקדמנו ביום, אתם נכון, זוכרות? זה מה שאמרתי, נכון. אפשר או להזיז ימים. עשינו אז מסיבה, אני חושבת. כן, הקדמנו ביום, נכון. כדי לא להתנגש נדמה לי במסיבה. נכון. של מתיה, שואלים לי, יש שם איזשהו קטע של רישות קהילתי, והחלטנו מה נכון ומה לא. כן, אבל זה יוצא מן. זה יוצא דופן. כן, כן. אבל זה רביעי, זה רביעי, as long שזה לא נופל על חג, אתם רביעי. ואני מקווה שב-ILC יזוז קצת משהו שמה, שיתנו לנו עוד יום, כי אנשים צמאים לעוד יום. או, זה נושא מעניין. האם אתם באמת חולשות עיניים? עיניכן לפעמיים בשבוע, לא תשות עיניכן? כן, אנחנו מדברות על זה כל הזמן, אבל זה קצת קשה. כי מה? כי מבחינת לוקיישן? מבחינת מקום? פיזית? לא מבחינת מקום. שוב, חוזרים בחזרה לתקציב. תראי, זה עולה להם להביא שומר, עולה להם להביא... כל מה שמסביב ההוצאה, אם אנחנו מחליטים לעשות יום נוסף, שאין שם שום דבר אחר, זה עולה להם הרבה כסף. אבל אם יש למשל כן משהו, והשומר כבר שם למשל... אז זה יכול להיות מצוין. אנחנו מדברים על זה, אנחנו מנסים... ענת שלחה נשיקות. בחזרה. ענת, אנחנו שולחים לך נשיקות בחזרה. We love you dearly. תקשיבי, אבל פעמיים בשבוע, אם המקום כבר עובד ולא צריך להביא ספיישל שומר, וזה נותן מענה לחברי... הם בגלל זה צורך שלהם? כאילו הם מעוניינים? החברים? כן. החברים מעוניינים, כן. תקשיבי, זה יפה. זה יפה. זה מאוד יפה בעיניי. אנחנו עובדים על זה, זה גם יגיע. ב-wishful thinking list. זה יגיע. באיזשהו שלב. כן, בסדר. כן, לא תלוי בבן אדם אחד ולא בשניים. תקשיבי, אבל תראי בשנתיים מה הרמתן. מה הרמתם? מבינה? זאת אומרת, זה בסדר שעוד שנה או whatever יגיע הפרויקט לממדים אחרים. תראי בשנתיים מה קרה. יאה. כמה חברים בממוצע, בשיא? בין 40 ל-50. התחלנו עם מה? עם 15? כן. וואו. 300%. תקשיבו, זה הצלחה יפה. אני זוכרת שביום הראשון הגיעו המון. ביום, פעם היום הראשון שזה נפתח, את זוכרת? אחר כך ירד לאט לאט לאט, ואחר כך שוב עלה לאט לאט. כל אחד מוצא לו את ה... מכירה, את יודעת למה, אבל... כשפותחים משהו, כולם רוצים לדעת מה זה, מהסקרנות. נכון. ואז חלק היו שם ואמרו, religiously I'm going to stick, אני נשאר, וחלק אמרו, הבנתי, אוקיי, והם עשו וי, הם בדקו, הם בודקים אירועים, כן? תשמעי, יש לנו עסק עם אנשים מבוגרים, שכל אחד יש לו את השיגונות, את הרצונות, את החברים, וזה אני לא אוהב, אותו אני לא אוהב, אני לא צריכה להגיד לך איך זה. ויש להם היסטוריה, תקשיבי, אנשים שגרים פה 40 שנה, נכון. אולי הספיקו כבר לריב עם זה ולאהוב את זה, ואת יודעת, כאילו כבר, הם באים כל אחד עם מזוודה לגב. בגלל זה אני אומרת שהקבוצה שכרגע קיימת, התאהבו אחד בשני, אני יודעת, אני רואה שכולם מדברים עם כולם. אני רואה במסיבה שקמים למוזיקה וזה, ישר מעגל, ישר כולם קמים. נכון. כאילו, את מסתכלת מהסף, את אומרת, וואו, איזה הישג מרשים. זה באמת כיף, אנחנו מאוד מקוות שבאמת כולם מאוד נהנים לבוא. לפעמים יש כאלה שאת יודעת, את חושבת, הם באים בכוח רק בשביל לצאת מהבית. זה לא נראה לנו ככה, אבל... אני מקווה שלא. מתוך שלא לשמה, בא לשמה, שיבוא גם כשלא בא לו, בעיקר הוא נשאר והוא בא והוא בסדר גמור. אז אנחנו ככה, גם מחפשים מרצים מעניינים, נכון? כל נושא. על ספר מעניין, על איזה נושא של שיח מעניין, על איזושהי המצאה, גאדג'ט, שיטה מסוימת, כל משהו שאתה יכול, בן אדם יכול, אישה, איש, לבוא ולהציע את מרכולתו בהתנדבות ולתת שעה לגיל הזהב, השבב. כל הכבוד הוא וולקאם, ואנחנו נשמח מאוד. ובמקביל אנחנו פונים לקהילה של גיל הסבתאות האקסקלוסיבי הזה, ומזמינים אתכם להצטרף למועדון הזה שלא יוצא לפגרה, ולא יוצא לחופש, ואין לו חופשת סמסטר, ולא חופשת קיץ, ולא ג'ולי-אוגוסט. אז ימי רביעי ב-IAC ב-5, you are more than welcome.
אני, חברות היקרות, רוצה להגיד לכם תודה מאוד גדולה. תודה לך. תודה גם לך. אני חושבת שאתן עושות עבודה מהנשמה ומהלב, מהמקום הכי, הכי נקי, הכי טהור, של לתת יום בשבוע, זה לא פעם בחודש, זה כל שבוע לפנות יום שלם, ללכת לסחוב, להמיס אוטו, דלק, קניות, אף אחד בכלל לא... צודקת. אנשים באים והכל מוכן והכל זה, נכון. מישהו פה מהבוקר לרגליים, חברים. כן. ובאמת תודה רבה ותודה גדולה. תודה לך, גם לך, תודה שקיבלת אותנו. באהבה. My pleasure. אני באמת, שנה שעברה שהייתי שותפה, יש דברים שנוגעים לליבי, אני מאוד מאוד אוהבת את העבודה שנעשית שם, מאוד מעריכה את כל מה שדנה עושה ככה ב... בחיות ובהתלהבות, בלהרים את זה, כאילו, she's fighting for it, כאילו, זה כל כך יפה. דנה, ולהזכיר את סיגלית, כי אנחנו... סיגלית הצטרפה... היא בזמן האחרון איתנו, כמה זמן היא... שנה. תראי, היא עשתה מעל ומעבר, והיא גרה בעיר, היא נשמה נקית, בדיוק. והיא באמת... סליחה שאני מפריעה, היא גם כן מאלה שאוהבות לתת ולתת ולתת. סיגלית היא נשמה נקית. כן. היא גם... כן. הייתי מורה של הבת שלה, באותה שנה שהייתי מורה של הבת שלה, בכיתה לא היה חסר כלום. נכון. רק היה רמז לאות הראשונה של משהו שזה... אז היא הייתה קופצת. נכון? לא קופצת, כאילו, תקשיבי לתכתוב. סגור. הולכת, מסדרת, מביאה, חוזרת. לא, יש אנשים שבמבנה שלהם ביצועיסטים. אין... זאת האישה. זאת האישה, אין... וגם לחברות שמחליפות אתכם כשאתם אינכן, וגם לכל חברי ה... זה שבאים עם פטלק, עם רעיונות, עם אהבה, עם צחוק, עם חיוך, ומכניסים חיים למועדון. באמת, תודה רבה לכולם. תודה ל-IAC שככה מאפשר ונותן. ה-IAC זה התודה הכי גדולה בעצם. אנחנו נארח פה בעוד שבועיים את שיר נקש, שהייתה אז שייכת לי משלנו, ועכשיו היא בתוכנית אחרת, גם ב-IAC אחרית על כמה, גם, תקשיבי, עושים שם דברים יפים, שחשוב מאוד לתת להם במה. לגמרי, אני בעד. נכון, אני בעד. בהחלט. חן חן, נשותה היפות. תודה לך. שיהיה רק דברים טובים. Thank you very much. אני מודה לך, גברת ליאת, אהובת ליבי. תודה לך. על עשייה וזה שאת מאפשרת לנו בכל יום רביעי, כמו שאמרתי עליהן, שאת מאפשרת לי בכל יום רביעי לקחת את הפינה הזאת במקום עוד פעם מוזיקה ועוד פעם לדבר על, אנחנו לא נמנה נושאים, אלא באמת להתמקד בדברים של חינוך, תרבות וקהילה. חשוב, חשוב, חשוב. Thank you so much. תודה רבה. תודה רבה. תודה, תודה. אנחנו נשים לנו שיר פרידה, ו... הכנתי משהו מיוחד עבורכן. וואו. אוקיי. אפשר לראות? כן. אל תשליחני לעת זקנה. סתם, אני מהמרת. זה מה... לא, לא. לא, אמרתי. לא, אוקיי, סתם. זה לא היום הזה. נמצא לו יום אחר. זה לא היום הזה. אבל איזה שיר מצאת לנו. אבל משהו מסמר, אם אפשר להראות טיפה את ה... בהחלט. של המוזיקה. The more you listen, the more you like. LA.